אתם איתנו, ערוץ 20, אנחנו היום בשוק הפשפשים בתל אביב, משנים כל יום מקום, מגיעים לעם ועושים פה משאל עם אמיתי, לב אל לב, פעימות דופק של העם עצמו, בלי פרשנים, בלי מתווכים, ישירות אל העם. רוצים לדעת מה הוא חושב, וכיתי כבר יהודה, מה שלוחה יהודה? וואלה, ברוך השם, הכל טוב. אתה מיפו? אני בת ימי, הייתי יפו כל החיים. יאללה, איזה יופי. ויש לך ילדים, משפחה, הכל? יש לי ברוך השם, שבע ילדים, 18 נכדים. וואו, המון. אני בסתם נעביר את הזמן פה, אני לא עובד. אתה לא עובד פה? לא עוזר לאנשים פה, סתם. אבל מה עשית, מה עבדת, מה אתה עובד? עבדתי כל החיים עם סוס בגלל, תזכל. באמת? 50 שנה. אתה, הסיפור הזה... אני מופיע גם בטלוויזיה, כן. הייתי, עכשיו אתה... אבל פגשתי את זה שרוכב על תזכל, אני פגשתי פעם ראשונה. פגשת? לא, עכשיו אתה הראשון. אני הראשון, עשיתי הרבה סרטים גם, עם אתי אנקרי, דודו טופס, שלוש אמהות. וואו. הייתי קורא. תשמע, דבר קטן, אתה יודע, אנחנו בתקופה לא פשוטה, עולמית, של קורונה, ושואלים אותי כולם, ואני גם שואל אותך, איזה ציון אתה נותן לממשלה, מאחד עד עשר, על הטיפול במשבר הקורונה? אני נותן באחד עד עשר, נותן עשר. עשר? כן, אני כאילו טוב, אחד זה טוב. אחד זה הכי פחות טוב, עשר זה הכי טוב. עשר הכי טוב. למה כזה טוב? אבל אני מבסוט גם מביבי, אני מבסוט ממנו. אבל למה? יש פה חולים, אגיד לך, הרבה חולים. יש הרבה חולים, אז מה עשו? זה הכל משרמיים. אה, לא קשור אליו. לא קשור אליו. אז תשמע, עכשיו שאלה אמיתית יותר חשובה. אז אתה נתן 10 לממשלה, כן, זה רשמנו 10, תשמעו 10, ואתה מסביר שזה משמיים והוא לא אשם. הוא לא אשם, הכל משמיים. הוא עושה את המקסימום שהוא יכול. כן, אמת. הדבר הכי שאני שואל אותך, עכשיו יש הפגנות בבלפור, כמעט כל מוצא שבת ויותר. כן, אני יודע. מינימום יש גם... ויש שאלה, תשמע, יש פה 15 אלף שמתאחדים ביחד, צועקים, וזה, תשמע, זה התקהלות גדולה. זה נראה לי סתם מיותר. האם אתה בעד להפסיק את ההפגנות האלה? להפסיק, צריכים להפסיק את זה. אבל תשמע, זה, אגידו לך שזה לא דמוקרטי. אולם נגד ראש ממשלה. כמה הוא עשה לנו בחיים? מה הוא עשה לנו בחיים? לא, אבל תשמע, אגידו לך שזה לא דמוקרטי שאתה אומר להם להפסיק את ההפגנות. מה אני אגיד לך? לא יודע, מה אני אגיד לך? אתה אומר שאתה לא בעד זה. לא, אני לא בעד זה. זה לא מסוכן לדעתך לקורונה? בטח מסוכן, אם הקורונה הזאת היא לא מסוכן. כל ההפגנות, כל זה. כולם צופים שם ביחד. אמת. במסכות ראיתי אנשים. אז אנשים אמרו לי, תשמע, זה בחוץ. זה בשטח הפתוח, וגם, שמע, זה דמוקרטיה, חייבים להפגין. כמה יכולים להפגין? כל שבת? כל שבת? מה, זה מיותר, אני חושב. מיותר? מיותר. אז מבחינתך, אם אתה יכול לצאת, אתה אומר לא, לאסור את ההפגנות. לאסור את ההפגנות. כרגע, עד שלא נגורים את הקורונה. עד שיגמר הקורונה, שבלגן הזה. בלי הפגנות. בלי הפגנות. ועשר לממשלה על הטיפול שלו. עשר, חבל הזמן. בייחוד ביבי, הוא עשה הרבה למדינה. אבל תשמע, אנשים באים זה בטענות אליו שאתה יודע, העסק לא עובד, אין פרנסה. מה הוא יעשה? כמה סגר, הוא יכול לעשות? כמה הוא יכול, הוא עושה. הנה הוא הכניס כסף לאנשים, לקורונה. דאג להם. כמה שהוא יכול, מה הוא יעשה? יש גם עליו על הראש. אתה אומר שזה משהו עולמי, מכת עולם. מכת עולם, זה הכל משמיים, זה זרה משמיים. אתה לא הולך להפגנות האלה ב... לא, חס ושלום, לא הולך להפגנות. למה? מה אני בלהפגנות? נגד ראש ממשלה אני הולך להפגנות, מה פתאום? אתה אומר שזה לא יפה שככה... לא יפה שמנהגים בצורה כזאת. מי היה ראש ממשלה יותר ממנו? חוץ מבגין, שהיה פעם. זה היה ראש ממשלה חבל הזמן. אבל אומרים שיש לו תיקים, יש לו עכשיו משפט. יש לו תיקים, כולם רוצים להפיל אותו. גנב, ועשה, ורימה. לא מצליחים, אתה אומר, בקלפי, אז עושים את זה במשפט. עושים את זה במשפט. אז זה כל הסיפור. כן. ועל זה אנחנו סובלים כל הזמן. יהיה טוב, בעזרת השם. אתה לא דואג. אני לא דואג, אלוהים יעזור לנו. הילדים שלך, מה עושים? מה עושים? הלך לי ילד לפני שנתיים התאבד. בגלל בחורה. באמת? כן, יש לי 6 בנות. מה, בגלל אהבה נכזבת? אהבה נכזבת. מה, האמא של הילדות? לא, הבן שלי יצא עם מישהי גרושה. גרושה. הוא התאהב בהכל, היא עזבה אותו, לא יודע מה היה ביניהם. שם חבל, התאבד. עד כדי כך הוא לקחת את זה קשה. כן, אהב אותה. יש לי עוד 6 בנות שהיו בריאות, 18 נכדים. והם בסדר, הם... נכדים חיילים בצבא. והבנות מה עובדות? ברור שהן עובדות, הבעלים עובדים חלק, וחלק לא עובדות. הבנתי. תודה לאל, מסודרות, בסדר. ואיך התגברת על הסיפור של הילד? קשה, קשה מאוד, הנה, בשביל החודש שלנו להזכרה, החודש הזה. כן. עוד שעוד כמה ימים. קשה מאוד, אשתי נשברה לגמרי. כן, לא, לא הצליח... ונחית. השש בנות בן אחד. הבן הזכר, כי הבן הזכר. הבנתי, זה מה ששבר אותה, שזה... אין מה לעשות, הכל משמיים. אתה בטוח שזה הייתה אהבה, בגלל אהבה. בגלל אהבה. תראה, בסוף זה אהבה, זה לא ממשלה, זה לא פוליטיקה. אמת, אמת. יכולת להתחיל מגפות, על זה, על כלכלה, על קורונה, בסוף זה אהבה. הכל בסוף אהבה. הכל בגלל אהבה. אולי צריך יותר אהבה, מה אתה אומר? וואלה, צריך יותר אהבה, מה יגיד לך? אם יהיה אהבה, לא יהיה בעצם. לא יהיה חיים. אדם שיש לו אהבה, הוא לא יכול לכעוס. מה, אני אישי אוהב, אני נשוי איתה 42 שנים. טוב, אתה אוהב אותה? ואני עשיתי הרבה צרות. הייתי מאמר, הייתי הולך עם בחורות. הרבה צרות עשיתי בחיים. עד שהגעתי למסע מספיק. 24 שנה לא נוגע באימורים.
לא הולך עם אחלה ברורה. לא הולך. נקד יופי לא הולך. רק עם אשתך. רק עם האישה ברור שם נגד. אתה יכול לעשות הרצאות לאיך להיות עם בזוגיות טובה. כן. ואתה אומר שזה הדרך הנכונה. זה הדרך הנכונה. אישה אחת כמו אישה, ויש אישה טובה ברור שם. כן. מבשלת, נקייה, הבית נקי. היא גם אוהבת אותך כמו שאתה יודע. כן, חולה עליי, לא צריך. כן? כן. אומרת מה שאתה עושה. רק טלפון אחד בבית, מי זאת, מי זאת. כן? היא קנה לך, מקנה לך. מקנה לך בזמן. איך הצלחת ככה עם החיים על הדבר הזה? כל החיים היו טובים דבש, גם עכשיו ברוך השם לילואים. ברוך השם. יפה מאוד. תשמע, אנחנו עכשיו רוצים עוד, לא, אתה רוצה להביא, יש לך עוד אחד, כן? אז הוא בא, יש פה אחד, תגיד גם כן איזה כמה מילים על הממשלה ועל הטיפול בקורונה. אין בעיה, אני אביא אותו. מי זה? מי זה? תגיד לי איך נביא אותו. קובי. קובי, בוא. קובי יבוא. טוב שלכם אחלה ערב. מכיר את קובי? מפה כן, משהו, אחלה קובי. אחלה קובי, נכון? נכיר אותו. אחלה, תודה רבה, יהודה, להתראות, איזה כיף. היום בשש או מחר, בטח, היום כזה שש, עכשיו, הנה, ערוץ 20, תחיל את הנכדות. מה שלומך, אדוני, איך אתה מרגיש? איך קוראים לך? קובי. קובי, קובי מה? כהן. מה הם קרים, בסדר, מה הם קרים? קובי כהן. קובי כהן, ומה אתה עושה פה ביפו? אני באתי קצת, אוהב את כל הקשקושייה. אתה קונה, קונה? גם קונה, הנה, קניתי כמה דברים, סתם. כל הכבוד. בשביל הכיף. מה אתה עושה בחיים? מנהל מסעדה בתל אביב. איזה מסעדה? אולי נבוא. מסעדת למר בחוף בוגרשוב. וואו, אני מכיר את בוגרשוב. בוגרשוב זה חוף יפה בתל אביב, ליד הים. וזו מסעדה ענקית, מסעדה כיפית, טובה. יפה. ואתם מוזמנים. בעזרת השם, למה לא? נבוא בשמחה. בכיף, בכיף אתם מוזמנים. תגיד לי שאלה קטנה אחת, אתה יודע מה קורה בעניינים, אתה רואה את המצב בקורונה, בטח אתה גם נפגעת ממנו. שאלה. צריך לדרג ציון, לתת לממשלה בין 1 ל-10, מה אתה חושב על הממשלה הזאת, איך היא מטפלת במשבר הקורונה? 1 הכי נמוך, 10 הכי גבוה. הייתי שואל דווקא את ראש הממשלה, איזה ציון הוא נותן לעצמו. אבל לא פה, הייתי שואל אותו, הוא לא נמצא. אין ספק, הייתי שואל, איזה ציון. תגיד אתה בשבילו. אני לא הייתי נותן לו בין 1 עד... 1 זה המקסימום. 4, 4, 5 גג, 50% בקושי. אז 5 או 4? הייתי הולך על 4. 4, ותסביר רק למה 4. למה? כי אני רואה את כל מה שמתרחש מסביב. אני לא יודע אם זה עושה טוב לכולם. אולי לחלק מהאנשים שמנהלים את המדינה זה עושה להם טוב. אתה חושב שזה לא עושה טוב לאנשים? אני לא חושב שזה עושה טוב. אני חושב שכולם נפגעו. אם זה מלמעלה ואם זה מלמטה, כולם נפגעו. ואכן הטיפול במשבר הוא לא טוב? אני מצפה מהמנהיגים להוביל אותנו למקומות טובים, ולא למקומות כמו שעכשיו. אבל יש לי שאלה לך, הוא יגיד לך, הוא יגידו לך, תשמע, הקורונה זה לא בישראל, זה כל העולם. כולם נפגעו. אז מה זה קשור לביבי? לא באופן אישי אליו. אה, אוקיי. כל ההתנהלות הזו, איך לטפל בנושא. לא מספיק טובה בעיניך. לדעתי לא. אתה לא רואה תוצאות טובות. לא, לדעתי לא, כי תשמע, האבטלה גדלה. טוב, ברור, איפה לא? באופן טבעי. ובכלל, כל ההתנהלות הזו, לדעתי, לא נראית לי. לא נראה לי. אני חושב שהיו צריכים לעשות הרבה יותר. ולא עשו מספיק. ולא עשו מספיק, ולא בזמן גם כן. כן. היה אפשר יותר. לא עשו בזמן. הנה, עובדה שהיום אנחנו מגיעים ל-3,000 ומעלה של תחלואה של 3,000. תודה. ומה? לפני כן ידענו על 50 ביום, 100 ביום, 200 ביום, יאללה, השלמנו פה. אבל זה התפשט. אז מישהו פה לא עשה את מה שצריך. הפרויקטורים לא עבדו טוב. אם דרעי אתמול דיבר על סגר כללי. אולי, הוא אמר אולי. אולי, יש סגר כללי. כנראה, אין ברירה. יכול להיות שזה היה צריך להיות כבר לפני כן. ולא לתת לזה כמו שזה יתנהל. אוקיי. שאלה שנייה חשובה לא פחות. יש הפגנות בבלפור כל מוצאי שבת. דמוקרטיה. האם לדעתך צריך להפסיק את ההפגנות האלה? כי זה יכול להיות מדגרה של קורונה. להפסיק לגמרי גם מדגרה של קורונה, ולהפסיק לגמרי, זה לא יפתור את הבעיה, ולא ההפגנות האלה יפתרו את הבעיה. אבל אני אומר לך שזה דמוקרטיה, אתה לא יכול לעצור אנשים להפגין. דמוקרטיה זה בסדר, אני גם כן, אני לא ימני ולא שמאלי, זה לא מעניין אותי. אבל אני חושב שזה לא בריא לאף אחד. גם ההתקהלות שם היא עצומה, ומה? וזה גדל, והנה, התחלואה עולה והתחלואה עולה. גם להפגין נגד ראש הממשלה יש דרך. זה לא דרך. זה לא הדרך. זאת אומרת, אם אתה היית עכשיו יכול לעשות, לעצור את ההפגנות האלה? לדעתי כן. חד משמעית. חד משמעית לעצור ולהתחיל לטפל בדברים יותר חשובים שלא חסר ברוך השם. אבל רוצים לעשות את זה ואומרים שזה לא בסדר, אז אתה עוצר את הקול של האזרח. ושם אלה שמפגינים, זה עוצר? זה לא עוצר כלום. אבל הם אומרים שככה עוד שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע, בסוף הם יעשו משהו. זה רק נזק חברתי, נזק כלכלי, וזהו, זה שטויות, באמת. כל ההפגנות האלה זה שטויות, זה לא זה. לא עוזר. מה שאתה אומר, צדיקה? זה חברה שלי, טובה. אה, יופי. מה, בסדר. יאללה, ילדים שלושה.
כן. עשר, איך האישה? ברוך השם, ברוך השם. אני אוהבת אותך גם. גם אותך אני אוהב, אני אוהב אותך מאוד. אבל אתה יודע מה, אתה לא השתונת. ברוך השם, אשתי... עצם עובדה, אני זיהיתי אותך. ברוך, אני זיהיתי אותך גם. אנחנו סיימנו? לא, אבל מילה קטנה להגיד לך, שאני רוצה לסכם את מה שדיברנו. א', אתה נותן ארבע לממשלה כטיפול במשבר הקורונה, כי הם לא עושים מספיק, וזה ארבע זה לא מספיק. וההפגנות? להוריד אותם מיד. להוריד אותם מיד. זה אמרו כולם, זה להוריד מיד, זה לא עושה טוב לאף אחד. וגם מסוכן. וגם, כמובן שזה מסוכן. כן, זה נזק. את גם בעד הוריד את ההפגנות? תודה, הייתם נחמדים. תודה רבה, בואי שבי, בואי שבי. בואי, תודה רבה לך, יקרי. שבי רגע, שבי, שבי. מה? רגע, בואי, בואי, בואי שבי רגע, תגידי לי מה אתה צריך לעבור. אני רוצה ללכלך, אני אומרת את האמת. רק אמת, רק אמת. אני אתחבר לך על הזמן. תגידי מה דעתך. תראה. בבקשה. בבקשה, בואי. תוכל לעמוד, תוכל לעמוד, תעמדי, תעמדי, לא צריכה לשבת. לא, לא יכול, הרגליים כואבות. הכואבות, הכואבות הרגליים, מה אתם רוצים? כן, אני איתך. אני ישראלית. כן. אבל אורגינל. עליתי ארצה בת שמונה. שנת 43. כן, כן. גדלתי בארץ, חיתנתי ילדים בארץ. כל הכבוד. אני הייתי בקיבוץ. כן. הילדים שלי בקיבוץ. כן. גדלתי, התחתנתי פה, וכל כך יפה, נהדר. ברוך השם. מה הפגנה? אני לא מבין מה זה. הם אומרים, אנחנו לא רוצים שביבי יהיה בשלטון, אנחנו רוצים להפיל אותו. למה אבל? כי הוא לא מטפל בקורונה, יש לו תיק, יש לו משפט. זה לא נכון. זה לא נכון, יש לכם טעות. מי הטעות שיהיה? אנחנו רוצים מישהו שאין לו תיקים, שלא, לא, שאין לו כתב אישום, אין לו כתב אישום. איזה תיקים? מה תיקים? שאין לו כתב אישום, יש לו כתב אישום. תשמע, אל תגיד דברים שלא ראית, ואל תגיד דברים שאתה לא שמעת. אני לא, אני אומר מה אמרו לי, אמרו לי שיש לו כתב אישום, אתה יודע שיש לו כתב אישום? על שלושה תיקים, על שוחד, הפרת אמונים. אני, תקשיב לי, הוא לא עשה את זה בשביל העיניים היפות שלו. הספינות והאוניות, זה בשבילו? זה בשביל כולנו, פה ישראלים. למה הוא עשה את כל זה? אבל ההפגנות זה משהו דמוקרטי שרוצים להביע את עצמם. מה זה? אבל כמה? כמה? תגיד לי כמה. אני לא יודע, אני רק אומר, אני עכשיו שואל את השאלות. יום, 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 15 איש. אלף. זה גם מסוכן לקורונה אולי. 20 אלף איש. מה זה הדבר הזה? אתה יכול להגיד לי מה זה? את נגד זה, אה? בוודאי. מה זה? והממשלה? אנחנו סובלים בגלל זה. כן, בגלל ההפגנות האלה? בהפגנות האלה, מה זה? אני עוד לא יודעת מה זה, ואני לא שמעתי דבר כזה. צריך לעצור את זה, דעתך? לא צריך לעשות הפגנות בכלל, על מה? על מה, הוא לא נלחם? לא, אתה יודע, רוצים להביע דעה, להגיד שהמצב לא טוב. הוא נלחם. לזעוק זעקה, לזעוק זעקה. תראה עד איפה הוא הגיע. לקטר. איזה ראש ממשלה עשה את כל מה שעושה הוא? מי? תשמע, אני אישה נוטרלית. כן. אני לא נגדך ולא נגדו ולא כלום. ברוך השם. אבל מה שאתה רואה, אתה מדבר. אז אני רואה שזה מוגזם. את לדעתך הממשלה מטפלת במצב של הקורונה בצורה טובה? בין 1-10, תן לי ציון לממשלה, איך היא מטפלת במשבר של הקורונה. תראה, זה בא לנו מאלוהים. כל העולם. זה לא רק אנחנו. בצרפת, באמריקה, בכל העולם. אין מה לעשות. אבל... אני שמעתי היום גם כן ברדיו, שאחד שמאלני, לא רוצה ללכלך, שאומר צריך ללכת ביבי לכאן. אז אמרו לו למה? הוא אומר, תסתכל בצרפת איך הולך, באמריקה איך זה הולך, הכל. שזה מסתדר הכל. אנחנו לא. מה הוא יעשה? תגיד לי מה הוא יעשה. אז זאת אומרת, מה שהוא עושה זה מספיק טוב? אבל אם תגיד לי מה יעשה, אני אקבל את זה. קודם כל תהיה ציון בין 1 ל-10, מה הם, לדעתך, איך הממשלה מטפלת במשבר הקורונה מ-1 ל-10. מה הוא יעשה אם יש? שאלתי ציון, תני לי, הכי טוב, הכי גרוע, באמצע, מה? ציון. זה יותר מדי, זה מוגזם. 10. מוגזם שכל אחד מדבר ואומר, אל תצא, אל תלך, אל תבוא, זה מוגזם. אז זאת אומרת, זה לא מטפלים טוב, אז הממשלה לא עושה דברים טובים. תקשיב לי. אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו. תגידי לי משהו. אתה יודע בכמה אני? 33, 34. כמה? 34. די, אל תגזים, אל תחזר צורג מידה. לא, אז לא, אני צורג רציני, נו. תקשיב לי רגע. תגיד לי כמה, נו. אני אגיד לך עכשיו. אני בת 77. די! זה כבר מוגזם. רגע. אני היום הייתי אצל הרופאה. כן. היא אמרה לי, סואם, תתרחקי. סואם, זה השם שלך, סואם?
עיראקית, אני עיראקית. כל הכבוד. אני גרה. סואם. ומה זה פירוש, אתה יודע? לא. לא, זה קשת. איך? זה קשת, זה בא מסין. קשת. קשת, זה בא מסין. אנחנו ערוץ 20, לא קשת. לא יודעת. אני היום הייתי אצל הרופאה. כן. אז אמרה לי, תקחי 2 מטר מאחריי. כן. אמרתי לה, אין בעיה. ישבתי, דיברתי, נתנה לי מה שצריך לתת. כן, כן. אז ישבתי, דיברתי. נו. ואמרה לי, את צריכה לזהר. כן. אני אומרת לה, למה? למה? היא אמרה לי, את בפרט, את מבוגרת. כן. את לא שמה מסיכה. וזה מסוכן בשבילי. יכול לדבק בקורונה. תקשיב לי. אני לא מפחדת ממש. מהתחלה שיצאה, אני מתרגזת. מהתחלה שיצאה המחלה הזאת, אני, איך שאתה רואה אותי? ככה הלכתי. כל איזה... ככה הלכתי וזה לא היה מעניין אותי. זה יגיד, וזה ילך, וזה ככה, וזה ככה. הבנתי. אני אכפל רק קצת דבר אחד ממך. ציון בין 1-10 לממשלה, לביבי. 1-10. רק לביבי. כמה? 10? לא יודעת. הכי טוב? אני, תראה, אתה לא תוכל להוריד אותי ממנו. אז 10. אני לא יודעת. 8. אם זה 10, 8, 5, לא יודעת. לא, תני לי ציון. אני, אני... זה קלפי פה, זה שעלם. אם תביא לי אחד מחליף, אין לי. אני מורידה... אין לי, בלי מחליף, כמה נתת לי? 10. אז אם אין לך... אין לי. תישאר עם תו. טוב, אז 10. לא יודעת. זה אתה אמרת. טוב, אז 9. לא יודעת. נעשה באמצע. תן לי כפה. טוב, כפה, איזה כיף איתך. את משהו, סואם. סואם, את מלכה וטוב שאת חזקה. אני נותן לך 9, ככה שלא יגידו שאני... אל תתן לי 9 ואל תתן לי 8. אז כמה נותנת לך? ככה חופשי. חופשי, תחליטו אתם כמה סואם. אבל סואם עובדת ביבי, ואומרת שזה הכי טוב שאפשר, וכרגע אין מחליף. אם יש מחליף, בבקשה. כל עוד אין מחליף, אז הוא הכי טוב. ולכן אנחנו מחזירים את השידור לפרסומות. יש שאלה. כן. חזרת בתשובה? כן, כן. כן. כי אני רואה בטלוויזיה עם הילדים. כן. באמת? שמה? כן. אבל יש לך אישה מקסימה. ברוך השם. אם זה, היא מרוקאית... זה עיר זירה, זה לא אם, אני אשם. אם היא מרוקאית... כן. אז אני קצת מזה. כל הכבוד לך. כי הבעל שימות... כן. וימות באמת מזמן... כן. הוא מרוקאי היה. איזה יופי. ויש לי ילדים נהדרים ונכדים. אולי אתה יודע בטלוויזיה. יש לי נכד, קוראים לו קיים עמר. פשוט. הוא אחד הטובים בארץ בגלל שנות. בהחלט, שמעתי עליו, אני חושב, אפילו, הוא שם מוכר לי. אה, באמת? כן, בחיי. קיים עמר בגלל שון. בגלל שון. אבל רגע, אני רוצה לדבר עם הצופים, לגלל שאנחנו נעשה שיקול בסוף של כל הציונים, ואנחנו נאחל אותם לציון אחד, ותקבלו את הצורה הסודית גם על ההפגנות, כן או לא. וכמובן, מה הציון לממשלה שמתעלת בשביל הקורונה, מה הם חושבים, המספר המדויק, כולל סוהם, הפרסמות חוזרים לעוד שאלות משאלם, בסוף שיקלול סופי, אל תלכו לשום מקום, ביי בינתיים. שלום לכם, חזרתם, אנחנו כאן עם ערוץ 20 בשוק הפשפשים ביפו בתל אביב. שאל עם ישירות, פה שומעים את פעימות הלב של העם, כי אנחנו במשאל עם אמיתי, לא דרך סוקרים ומתווכים ופרשנים. אנחנו רוצים לדעת מה דעתם האמיתית של העם שלנו, והם זה תל אביב, לא רק ירושלים. מה שלומך יקרה, קוראים לך? רוני רזניק. רזניק אני מכיר, זו משפחה ידועה. אתה עוד בית"ר ירושלים. בטח שאני עוד בתר ירושלים. למה בטח? משפחה רוויזיוניסטית. אני אמנם גר ברמת גן, נולדתי בתל אביב, אבל אבא לחם באצ"ל, הדודים לחמו בלח"י, וזה באופן טבעי, גדלתי על תורת ז'בוטינסקי. וואו, וואו. אז מה אתה עושה פה בשוק היום? סתם, באתי לבקר חבר. כן, מה אתה עובד בחיים? מסגר, יש לי מסגריה בתל אביב, בדרום תל אביב. איזה יופי. 45 שנה שם אני עצמאי. ילדים, משפחה? כשאין לך עבודה כמו עכשיו. ילד שהיה שלשום. בן 18. מזל טוב, מזל טוב. לא חגגנו, לא כך חוגגים בקו זין באלול, שבוע הבא. או, נכון. זה הרביעי לספטמבר, אני חוגג לפי יהודי. אתה צודק, גם אני. ככה צריך להיות. חיים בישראל, לא אצל הגויים. תספר רגע, אתה רואה את המצב פה, ויש הרבה אנשים שרוצים לשאול שאלה פשוטה, יש לנו סקר כזה, לא סקר, שמשאל עם. אנחנו שואלים את העם אמיתי, ישירות, לא דרך המתווכים. מה דעתם, איך הממשלה ממנהלת את משבר הקורונה? מין 1-10. לפי דעתי, מאחד עד 10, קשה לי לשפוט לבריאות. כן. קשה לשפוט את זה, כי זה נושא חדש, זה לא מלחמה בין ישראל למצרים, ישראל לירדן, ישראל שוריה, שהיינו עדים לזה בעבר. היום, לצורך העניין. זה הכל חדש, זה מלחמה חדשה, שכל העולם מתעסק בה היום לצערנו. נכון, כל העולם. להגיד שמטפלת טוב,
קשה לי לדעת, אבל ככה? אני, מה שאני רואה, טיפול טוב, עם כמה יציאות לא טובות, פשלות נקרא לזה, אבל שוב, אי אפשר לשפוט את הממשלה, האווירה מסביב, בעקבות התקשורת, לא אתם כמובן, 11, 12 ו-13, אלה לא טובים שאני קורא להם במרכאות, ואני מתבטא עוד בעדינות, אז הם עושים מזה רעש, תררם גדול, אבל סך הכל, מה שקורה, אני חושב שהממשלה מטפלת בזה בסדר, שוב, חוסר ניסיון מוחלט, עברנו הרבה מלחמות בעבר, מלחמות אמיתיות, עם נשק, עם הרוגים לצערנו, עם פצועים, אבל זה ידוע, אז יודעים איך להתמודד עם זה, פתאום טרח, פה נפל לנו משהו חדש, אז אנחנו לא יודעים איך להתמודד עם זה. תן לי ציון, לא אמרת לי ציון, תן לי ציון של מספר בין 1 ל-10. 8 לפי דעתי. כי אתה אומר, לא רע בכלל, אפילו טוב, למרות שגידו לך, שמה, תראה כמה הדבקות, 3,000 ביום, יש לנו כלכלה לא כך מזהירה, הדירוג אולי ירד, יש הרבה טענות. בסדר, יש טענות תמיד, אין מה לעשות, היהודים זה מטבעו מתלונן, אין מה לעשות. גם הקדוש ברוך הוא בזמנו אמר, מה שייתן לנו זה לא יהיה טוב, תמיד יש תלונות. אז זה דבר טבעי, כל נושא שיקרה בארץ ישראל, בתחום שלנו פה במזרח התיכון, תמיד יהיה תלונות, אם זה לשמאל, אם זה לימין, במיוחד לשמאל יש תלונות תמיד, כי הימין כבר בשלטון הרבה שנים, למעלה מ-43 שנה, עם הפסקות קלות, אז תמיד יש תלונות. שאלה, שאלה, שאלה. אם עכשיו, יש הפגנות כל מצבי שבת לפחות, או יותר, בבלפור, וטוענים שהריכוז של 15,000 איש, או 10,000 ומעלה איש, ביחד מול בב, זה לא בדיוק בריא כל כך למצב שלנו. לא יודע אם זה מדביק, אבל אולי זה כן מדביק, כנראה שכן. האם צריך לך להפסיק את ההפגנות האלה? ברור שצריך להפסיק, אבל שוב, התקשורת, שוב, חוץ מכם, הם נותנים את היד, כולל היועץ המשפטי לממשלה מר מנדלבליט, שהוא בדרך אגב חבר אישי שלי. אבא שלו גם שירת במחתרת, כמו אבא שלי, ואנחנו מכירים די טוב. אבל הם נותנים גב, כולל הבגצים וכל השטויות האלה שיש, ואז הם עורכים את ההפגנות שלהם, ואי אפשר להימנע מזה, וזו מדינה דמוקרטית, ומותר להם, והם חורגים כמובן, כל מוצאי שבת, ב-12 בלילה אנחנו שומעים על תקריות שקרו לכל השמאלנים האלה, עם הנושא של ההפגנות, הם חורגים מזה. לפי דעתי, צריך להפסיק מזה פעם אחת ולתמיד. אבל אני אגיד לך, זה לא דמוקרטי, אם תפסיק את ההפגנות, יהיה לך פה קול צעקה, שאתה עוצר את קולו של העם. הוא רוצה להפגין, זכותו להפגין. שיפגינו, אבל לא בצורה כזאת, שיפגינו חוקי, 2 מטר אחד מהשני עם מסכות, לא כמו שאני ואתה מראיין ומתראיין בלי המסכה, המסכה פה עכשיו בכיס, הם בכלל לא מקפידים, הם כלום, אין 2 מטר את המרחק, זה חייב להיות, כן הפגנה, לא הפגנה, למה שאני הולך להתפלל בבית כנסת, למה מונים ממני, אומרים לי אתה מעל גיל 67, אני עוד 3 חודשים 67, פנסיה, אז אומרים לי יצא אסור לך להגיע לבית כנסת, אסור לך להגיע עוד מעט לכדורגל, אפילו אם יהיה מותר, מגיל 40 ומעלה, אני שבוע שעבר פתחתי את העונה החמישית. אבל הפגנה אתה יכול, הפגנה אתה יכול ללכת, תלך להפגנה, אתה יכול. זה לא מעניין הפגנות, שיש הפגנות של הימין, אני הולך, הלכתי עם החברים שלי מעל הפמיליה לפני חודש, עצרו אותנו בדרך, כי הם התחילו להפגין נגד המשטרה, נגד הערבים, וזה, במקום ללכת להפגין נגד השמאלנים, שזה היה חלום הברות שלי, אז לא הספקנו להגיע לזה. אז המשטרה, נכנסו לטאקל עם כל הצעירים, ואני אמרתי להם, חבר'ה, לא משטרה ולא ערבים, זה לא מעניין אותנו. אנחנו באים להפגין נגד השמאלנים. למה אתם מפגינים? למה אתה אומר את זה? למה סינת השמאלנים? מה עשו לך? השמאלנים? כן, למה זה סינת חיים? דברים שגדלתם, אני נולדתי שהמדינה הייתה בת 5. נו. והסיפורים הראשונים ששמעתי מאבא שלי, זיכרונו לברכה, זה הנושא של אלטלנה, הנושא של הסזון, הנושא של עולי הגרדום, הלשנות, כל מה שקרה. וזה נחרט אצלי בלב, ואני היום פעיל מאוד, מאוד חזק במורשת האצ"ל. אני עוזר שם לאיציק שמחון, המזכיר, היושב ראש לצערנו לפני 10 ימים נפטר, יאיר אסיסקוביץ', ואני העוזר של איציק שמחון, שהוא המזכיר. אני משתתף איתו בכל האירועים, כמובן עד השנה, שעוד הצלחתי להתפלח, כמו שאומרים, להתברג, להזכרה לאלטלנה, שזה הנושא הכי כאוב מבחינתי. ואני הייתי שם אחראי על הרישומים של כל ה... מי שנכנס, 43 אז אנשים. אז אתה נושא איתך איזה פצע מהעבר, שאתה עכשיו מתקיף כן, אותו. כן, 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 זה אבל בדיוק. אבל תשמע, אגיד לך, תעזוב עכשיו, בוא תתעסק עם ההווה, מה אתה עכשיו... אתה בגלל שיש לך איזה סיפור... אז מה השתנה? מה השתנה? זה דור שני ושלישי של שמאלנים, ששונאים את הימין, ומבחינתם, כמו שניסו בזמנו לעצור את בגין, את ז'בוטינסקי, כבר ב-1895 ניסו לעצור את טרומפלדור, שרצה לעזוב את הצבא הרוסי בלי יד, רצו כבר לעצור אותו. אז שם, הארגונים של הסוציאליסטים, של השמאלנים, לא, אתה לא הולך לארץ ישראל, אין לך מה לחפש שם. הם אומרים בהפגנה... עם ז'בוטינסקי שהקים את הגדודים העבריים. הם אומרים בהפגנה, אם אני יודע נכון, אז עזב אותנו שמאל ימין, אנחנו רוצים שראש הממשלה לא יהיה עם כתבי אישום. הם יכולים לרצות, נו, אז מה? למה, מה קרה? אז מה כתבי אישום? אז מה? הוכחה אשמתו? לא, זה כתבי אישום.
גם לאנשים האלה מאלת יש כתב אישום, הם עוד לא אושמו. גם לשני השחקנים של מכבי, דור מיכה ועומר אצילי, גם היה כתבי אישום, אז מה? הם לא הגיעו לכתבי אישום אפילו. אבל להיות הממשלה, בזמן שיש לך כתב אישום, זה יכול להיות, יכול להיות מושפע מזה. הנה, עכשיו, אתה לא, הוא יגיד לו, לא, את התקציב הוא לא יכין מוכן, כי הוא רוצה יציאה לעשות בחירות, כדי שהוא יוכל להיות עוד כמה שנים ראש הממשלה. למה, מה? שיוכיחו דבר אחד שהוא עשה במטרה, לצאת נקי מכל הכתבי אישום שעוד לא הגיעו. יגידו לך שהתקציב לא מוכן בגלל זה. שמה? התקציב שלו לא מוכן בגלל זה. איזה שטויות, מה התקציב לא מוכן? המדינה חיה ונושמת והכל מתפקדת? הנה, אומרים שלא יהיה תקציב, האשראי ירד. איזה אשראי? בינתיים הכל מסתדר בעולם. יש לנו שלום עם האמירויות, שלום בקרוב עם סודן, שלום בקרוב עם בחרן, שלום עם כולם, אתה יכול לרחף עם המטוסים מעל מדינות שעד לפני שבועיים שלוש היו יורים בחטילים, אם היית חושב בכלל להתרומם שם. נרים על סגר, נדבר על סגר, אנשים שאין להם פרנסה, שיש להם בעיה קשה של כלכלה, יש פה מצב לא פשוט בתקופה הזו. יגידו לך שהמצב לא כזה מזהיר. אני לא יודע, שוב, אני לא מתרשם, אני גם עצמאי, גם אני נפגעתי באיזו מידה מסוימת. אולי, אני לא אובייקטיבי, כי אני ימין טוטלית, אז אני לא יכול להתלונן נגד הממשלה, גם אם לא יהיה לי מה לאכול, ואם אני צריך פה לעבוד ולעשות מהרצפה אוכל. זה לא מעניין אותי. אני אבחר בביבי ובימין, מה שלא יהיה. למה? אבל למה? אם יש מצב שאתה רוצה, אדם עושה את עבודתו לא טובה לדעתך, למה אתה צריך להחליף אותו? אין, אי אפשר להחליף. את הימין לא מחליפים, רק את השמאל אפשר להחליף ולזרוק לאלף הזזלים, סלחו לי על המילים. לא, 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 את הימין לא מחליפים. אבל למה? למה זה כזה קיצוני? לא מחליפים מפלגה, לא מחליפים אישה, לא מחליפים קבוצת כדורגל. זהו, נקודה. מה, אתה יכול להגיד היום להצביע עבודה או משהו? ניסו למה, אם יש שם איזה מישהו טוב כזה, שאתה רואה שהוא איש מוכשר, שיכול להנהיג, לא תצביע בשבילו? רק אם הוא מהליכוד. מה הבעיה? זה מצחיק אותי, כי אתה יודע, למה צריך את האדם לא יכול, אתה יודע, להחליף את דעותיו? אני הייתי אדם חילוני, לפני חזרתי בתשובה, אתה יודע, החלפתי, שיניתי את אורחות חיי. גם אני. גם אתה יכול להחליף את אורחות. אני 21 שנה, אני הייתי חילוני גמור, וקרה מה שקרה עם איזו בעיה רפואית שהייתה לי, והחלטתי, בהשפעה של חברה בזמנו, לא אשתי של היום, היא אמרה לי, רוני, תתחיל לקרוא תהילים, תחזור בתשובה, תעשה את זה. הנה החלפת. אז השתנית, נכון? גם בשם הכרתי את אשתי והכל. והשתנית. אז למה אתה לא יכול לשנות גם עם המפלגה ועם ראש הממשלה? לא, מפלגה לא. זה חמרנו, זה בברידים. זה לא משנים. לא יכול, אני אחתוך את האצבעות ולהצביע משהו אחר. בחיים אני לא עושה בקלפי משהו אחר חוץ ממחל. אין, אי אפשר, ניסיתי. לא אשקר אותך שהיה מיכאל קליינר עם ברוך מרזל, שתי נגלות של בחירות. עד כדי כך. אז ניסיתי, כי הכרתי את מיכאל קליינר אישית, ממצודת זאב בתל אביב, שהייתי פעיל בזמנו בשנות ה-70 ו-80, כשליוויתי את בגין להמון המון עצרות בכיכרות, מה שהיום כבר אין, חוגי בית, דברים כאלה. מה אני אגיד לך? זה בדם. אין עוד הרבה כמוני, תראה, אני אמרתי לך, אני 67, אני הולך לכל אירוע של המחתרות, של אצל, של לחי, אני לא מרבה ללכת אמנם, אבל של האצל אני הולך. אין הזכרה של ז'בוטיסקי בכ"ט בתמוז בהר הרצל שאני לא הולך, אין הזכרה של בדלת באייר, בהר הזיתים של בגין. טוב, אז אין, זה לא ישתנה. אני הולך הכל, זה לא יכול להשתנות. השנה רק קצת היה קשה לנו בגלל הקורונה הזאת. נכון, קורונה. אבל אתה אומר שעדיין... אפשר להחליף מפלגה, נקודה, תחליף אישה, תחליף הכל, לא קבוצה ולא מפלגה. זה דעתך, בסדר. אבל זה המפלגה, אתה חושב כרגע, ברשות הליכוד, ביבי, עושה את העבודה הטובה ביותר שאפשר לעשות בקורונה. כן, אני לא רואה משהו. עזוב, מכל אלה שבאים ומביאים לאולפנים בכוח, ואצל אופירה וברקו, שאני לא רואה כמובן, כי זה יום שישי בלילה, אני לא פותח טלוויזיה בכלל. אם תשאל אותי, לא יודע איך פותחים טלוויזיה, שאני רוצה לראות אתכם לפעמים, את בועז גולן, או את הנו, איך קוראים לו, אילן ציון, שאני אוהב אותו. אז אני אומר לאשתי או לילד, מושיקו, רוני, תפתחו לי את הטלוויזיה, שאני יודע, לא רוצה, לא מעניין טלוויזיה. אני קורא עיתונים בבוקר, קורא זה, יש לי את האינטרנט, אני כל לא משווה את זה. אבל כשאתה שומע בכל זאת דברים, הייתם עם אצל אופירה ושומעים, אתה אומר מה? לא, אני לפעמים אומר לי, רוני, תראה מה אמרו על זה, מה אמרו. זה שני צעקנים, ראיתי פעם אחת במשהו ביוטיוב, העלו לי איזה סרטון, שמקללים את זה, מקללים את ההוא, מיותר, אין מה ללכת לשם, זה מי שהולך לשם משפיל קורבנים הראש למטה, אפילו אם עונים להם, תמיד הם יצאו. בקטע של הפסד, צריך ללכת איפה שאתה יכול לדבר כמו בן אדם. תראה, גם אני הייתי אצל גיא ואורלי 6 פעמים בגלל נושא של ביתר, שריפת המועדון, הבלגן עם הצ'צ'נים בזמנו, כל הדברים. לא נתנו לי לדבר. לא, אני אתן לך לדבר? אתה מצוין. דיברת? אתה יודע מה, אני ישבתי פעם באולפן, חצי עגול כזה, כן. והוא העלה את הנושא, והוא אומר לי, אתם לא גזענים, אתם לא גזענים. גיא אומר לי, אתם לא גזענים. אמרתי לו, מה קרה? ואז בדיוק באותה שנה הקימו את ביתר נורדיה. כמובן ש80-90% מאוהדי ביתר לא יודעים מה זה נורדיה. הייתי צריך להסביר באולפן מה זה נורדיה. וסגרו אותך, וסגרו אותך. הם לא ידעו מה זה נורדיה. נורדיה זה שם שז'בוטינסקי נתן בגלל שהוא התלהב מהנושא של זה, של המאבקים של בר כוכבא בכפר בתיר למרגלות הרי ירושלים, והנושא של נו, היה עוד משהו, שמות זה קרבות, הוא התלהב. והוא החליט שבשנות ה-40 ביתר תיקרא נורדיה. ואז, וגיא לא צריך לדבר, לא לספר על זה. לא, אז הוא אומר לי, תגיד, אתם לא גזענים? אנחנו לא גזענים. אז הוא מעלה לי סרט שאני יושב במקרה באוטובוס הזה, שאנחנו עושים לסכנין ושרים שירים, כמו שרים תמיד נגד יצחק רבין ונגד לאה רבין.
בסדר, שרו שירים. אז הוא מפסיק את הסרטון, אחרי הסתכלתי על מסך ענק כזה כמו כל הקיר, הוא אומר לי, תגיד, זה לא גזענות? אמרתי לו, תשמע, זה שירים שאנחנו שרים ביציאה, שרים בדרך למשחק, בדרך לסכנין במיוחד, שזו אווירה שם חמה. אז הוא אומר לי, תכף, תשמע מה הוא אומר לי, עודד. הוא אומר לי, תכף תגיד לי שאתה בעד זה, ומולי יושבים פרופסור רפי קרסו ובועז ביסמוט, כן. אז הוא היה, עוד לא היה עורך של כן, ישראל היום. הוא היה יושב שם בתור פרשן. כן. אז הוא אומר, תכף תגיד לי שאתה בעד רצח רבין. ואורלי יושבת לידי תמיד, בכל כן. השש פעמים. ומה אמרת? אז הסתכלתי עליו ככה, ואמרתי לו, כן, אני בעד רצח רבין. וואו, וואו, תשמע. ואז ביסמוט, אז רפי קרסו היה שמן, נתן קפיצה מהכיסא ככה, מה... תשמע, אתה מטלטל את האנשים פה, חביבי, אתה מטלטל, אנחנו לא רוצים... אז היה אחרי זה הפסקה של פרסומות, הוא אומר פרסומות, עכשיו נדע מה התשובה שלי, אורלי מחבקת אותי, אומרת לי, תגיד, אתה הראשון בחיים שאומר את זה לפני חצי מדינה, זה שידור חי, אתה יודע מה אמרת? אז תשמע, הוא שואל אותי, הוא ידעתם אותי על ביתר, איך קמה נורדיה, ואיך קמה, יש ביתר ירושלים. מה אכפת לכם עכשיו, מה שרנו בדרך לסכנין, מה שרים ביציאה? שאלתם? קיבלתם תשובה. טוב. היא אומרת, לא, לא, בגלל זה אנחנו מביא אותך, בגלל זה נביא אותך עוד הרבה לפה. והביא אותך שש פעמים. תשמע, אנחנו חייבים לסיים את הסיפור. לא, אחרי זה עוד פעמיים. חן אמנון, נבי קרא לי ו... אתה דיברת, אומר דברים קשים ומטלטלים, אבל אני לא אכנס את זה עכשיו. נתת שמונה לממשלה בין 1-10, אני סוגר את הסיפור בינינו. דיברת שאתה נגד ההפגנות, אני רוצה שזה יהיה ברור פה בזה, כי אנחנו עושים פה בסוף הצבעה ושקלול סופי. ואולי עוד נראה אותך בהמשך, אתה מדבר וקיבלת יופי של מונולוג. כמו שצריך. תודה רבה. נכון? זה יהיה בערוץ 20, כל הכבוד. תודה רבה לך, אנחנו מחזרים את השידור, כן? יש עוד בך, בטח. ומתי זה יהיה? ממש עכשיו, אוטוטו, אתה תראה, אתה תפתח את הטלוויזיה. כן? בלי נדר. באיזה שעה? בשש בערב. אני אגיע הביתה ביום. בטח, כל הכבוד. הנה יש פה את החבר היקר, מה שלומך? ג'וני, ג'וני. תודה רבה לך. שלום. אני מסור דש לגברת, בטוח. איך קוראים לך? קוראים יוני. יוני, לא ג'וני, יוני. יוני, כן. ומה אתה עושה בחיים? אני מורה דרך, מדריך טיולים, אבל... אין הרבה דרך טיולים עכשיו. כן. אוקיי. היית? הייתי, כן. ומה, איפה אתה גר? אני גר בבית שמש. אז מה אתה עושה בשוק הפשמשים בתל אביב? אני למדתי להיות מטפל, מאמן NLP. אוקיי, ומה עושים פה? יש את זה פה טיפולים כאלה? לא, באתי פה למלות את הקליניקה שלי בריהוט. יפה מאוד מאוד. יוני, יש לנו פה שתי שאלות חשובות, אנחנו שומעים משאל עם, פשוט וקל. יש משבר קורונה, אי אפשר להתכחש לו. תן לי ציון בין 1-10 לגבי איך הממשלה מתפקדת ואיך הממשלה מטפלת לדעתך במשבר הקורונה בין 1-10. אני הייתי נותן לזה 8. תסביר למה. כי מה אפשר לעשות? זה אפידמיה כלל עולמית, מאוד קשה. הייתי נותן בארצות הברית ציון הרבה יותר נמוך. אנחנו עושים הרבה יותר טוב ממה שהם עושים. ברוך השם. וזהו, ויש פה מאוד מאוד קשה. וכל הטענות שבכל זאת אתה רואה שיש בהדבקות ולא עצרנו כלום ולא השתנה כלום והיה צריך סגר ולא עשו סגר ועכשיו יש לא טובים ביום ויש חולה קשה ותכף הבתי חולים יקרסו ובר אבא שכועס, זה לא משפיע עליך, הדברים האלה. לא יודע, בסופו של דבר, כמה חולים קשים יש? כמה דיברו, כמה מאות? 438 אני חושב. לא הרבה, אתה אומר. אבל מתו כבר מעל 1,000. בסדר. נפטרו. באיזה גילאים היו? מפוגרים מאוד. 80 ומשהו כמו שבר... כן, כן, ומעלה. 80 ומעלה, כן. זאת אומרת שזה טבעי. כן, כן, אני לא אומר שזה כמו שפעת. אבל זה, אבל זה... זה אחיד, אוקיי. בוא נאמר, גברנו את זה, מה עם הקטע הכלכלי? אין לך, זה מטופל נכון. פוגע בי מאוד קשה, אבל... אז אתה סתם אתה נותן 8? תגיד, בוא נה, אכלתי אותה, אני רוצה... מה אפשר לעשות? אין מה לעשות. יש עול מחאה של המורי דרך. אני לא הגעתי לשם. תשמע, אבל פה עול מחאה. הפגנות. יש כרגע מוצאי שבת הפגנות בבלפור. כל מוצאי שבת לפחות, יש גם ימי חול. כבר 12 שבועות כמעט רצופים. לדעתך צריך להפסיק את ההפגנות האלו? בכל זאת 15,000 איש מתאגדים וצועקים, אולי זה מסוכן. מדביק. כן, ודאי שיש שם הדבקות, ואין שם עטיית מסכות כמו שצריך. והם צפופים מדי. אז כן. היית, אם אתה היית שם, היית מפסיק את זה, או שאתה אומר לא להפסיק את זה? אני אומר להפסיק את זה. אני אישית, אם הייתי בנעליים של ביבי, לא יודע אם הייתי נוהג אחרת. אילו, מה... לא, אבל יגידו חשמל, זה לא דמוקרטי להפסיק הפגנות. דמוקרטיה, יש הפגנות, אתה לא יכול לעצור את זעקתו של העם. לא, להפסיק, לבוא עם שוטרים ו... לא, להגיד, חבר'ה, אין הפגנות, לא. אנחנו מבטלים את זה. לא, שיעשו את שיעשו זה... שיעשו הפגנות, אתה בעד ההפגנות. אני בעד לתת את האפשרות להפגין באופן עם הכללים ש... שכל אחד יוכל להפגין, אבל לא לחסום כבישים, ואת הרכבת הקלה, אתמול בלילה, חסמו. זה כבר מוגזם. אז מה, לצמצם את ההפגנות, אתה יודע? לא, שיעשו, שיעבור 15,000 איש בגן סאקר. שיפגינו משם. לא בבלפור.
כן, אבל זה לחסום את כל האזור, ואתמול היה טעו שהתחפש לאיזה בחורה רומה. כן, כן, ראיתי אותו. זה לא טוב, אתה אומר. זה כבר לא נראה ערכי. זה נראה כבר מוזר, אף אחד לא מזדהה עם זה כבר. זה כבר לא עם מדבר, זה קבוצת אנשים שעושים משהו ספציפי, ואתה אומר שזה לא, משם לא תבוא הישועה. כן. הוא קצת כועס פה, אולי הוא רוצה שיקן איתי הפגנות. אז אתה אומר שאתה לא מרגיש שההפגנות האלה כבר עברו קצת את הגבול. כן, גבול הטעם הטוב, מזמן אפילו. אבל עדיין אתה לא אומר לעצור, אתה לא אומר להפסיק אתם. לא, אני מסכים שצריך לתת לאדם את האפשרות להפגין, אבל בלי חסימת כבישים, ואם לשמור את הכללים, עטיית מסכות, ובאופן מסודר, ובאישור משטרתי. יש שם אישור משטרתי, יש שם משטרה שלא, היא יודעת שיש הפגנה, היא לא, כמובן שאם יש התפרויות, היא עוצרת אותם. אם יש משהו שהוא חורג, הם עושים את עבודתם נאמנה, אבל ההפגנה מתקיימת, אני רואה. עובדה שהיא מתקיימת כל שבוע. אז באישור משטרתי, כל עוד שזה בתוך הכללים... אתה לא הולך לפגוע אותה, אתה לא הולך. לא, אני לא מזדהה עם זה בכלל, אני... הם טוענים שהם רוצים להחליף את ביבי, שהוא נמצא עם כתבי אישום. כן, אני לא רוצה להחליף אותו. למה? אני במקומו לא הייתי מתנהג אחרת, לא הייתי רואה, זה מאוד מאוד מסובך, ומבחינת מה שהוא עושה, אני משתייך למגזר החרדי. כן. הוא הכי טוב שיש לנו... בינתיים, כאילו כל, להחליף אותה עם יער לפיד או משהו כזה, או בני גנץ. לא יעבוד. אולי אופר שלח. לא יעזור אותו. כן, לא. גם לא ליברמן. אולי בנט? הכי קרוב מכל מה שאמרנו עכשיו. הוא הכי קרוב, אבל אתה רוצה את המקורי. כן, אני חושב שביבי הביא לנו הרבה הישגים, הביא לנו גם הרבה הישגים עכשיו, עכשיו עם קוסובו ו... ועם אמירויות וכל ירושלים. כן, כמובן. אתה אומר, זה הכי טוב שיש כרגע, לא להחליף, לא לבוא בטעות, וההפגנות האלה יצאו מגדר הטעם הטוב. כן. טוב, יקירי, אני מקבל את דבריך. אני צריך לזה את השידור לאולפן לפרסמות, כדי לעשות שקלול בסוף של כל הציונים שקיבלנו היום לגבי התפקוד של הממשלה, ומה דעתכם על ההפגנות, כן או לא. אני מודה לך מעומק הלב שהיית איתנו, היית, דיברת נהדר, תודה רבה לך מעומק הלב. אנחנו חוזרים לפרסמות, תחזור לנו לעוד שאלות, לעוד המון משאל עם אמיתי, כדי שבסוף נוכל כמובן לתת לכם את השקלול הסופי, מה יצא בשורה התחתונה כאן בתל אביב. פרסמות וחוזרים, ביי בינתיים. חזרתם אלינו, ערוץ 20, כאן בתל אביב, בשוק הפשפשים ביפו, אנחנו היום עם משאל עם, ממש עם סטטוסקופ, ממש רוצים לשמוע את פעימות הלב של העם, משאל עם אמיתי ישירות ללא מתווכים ולא פרשנים, אנחנו רוצים לדעת באמת מה העם חושב. הנושא היום כמובן הממשלה, איך היא מטפלת משבר הקורונה, מה שלומך יקירי, שמך בישראל. אז ישמעאל. אז אני פעם דיברתי איתך, אני מכיר אותך, אתה פעם היית פה אצלנו, נכון? שם בזמן, אני מכיר אותך. מה דעתך, מה קורה פה במדינה היום, אתה יודע לי? מה קורה? כמו משהו קורה כל הזמן. רק שתנה משהו, מהקרונה הזאת, מהקרונה הזאת, הסתבך קצת. הסתבך. אז הממשלה עובדת נכון. בין 1 ל-10, תן ציון לממשלה, איך היא מטפלת בקורונה? מ-1 עד 10? כן, 10 הכי טוב, אתה אומר ממשלה מצוינת? 3. לא טוב. למה 3? למה 3? תסביר לנו. הרבה אנשים פה לא עובדים, הרבה אנשים לא בוטחים בסטרה, הרבה אנשים הולכים עם מסיכות, הרבה אנשים לא באים לשוק. היינו מתבנים, היינו עושים, היינו כאילו, מתבנסים. כאילו, יש פגיעה בממשלה, פגיעה בכלכלה. בכלכלה ש... שלך. גם החיים שלנו. אבל אגידו לך, כל העולם, כל העולם ככה, מה קשור? זה גם, גם באמריקה ככה. כל העולם, בכל העולם, בוא נגיד, בשוויץ, בפינלנד, בנרווה, כולם נפגעו. בסדר. אז נפגעו, מה קשור לממשלה? מה? יש ממשלות שמה. שעוזרת לאנשים, נותנת להם ברנסה. פה לא נותנים מספיק. להם, פה אין כלום. אין כלום. يعني, למשל, שכר בסטה, אתה צריך לשלם 125 שקל, אתה חייב לשלם את ה-125 שקל. עבדת, לא עבדת. לא יפה. אתה אומר. חוץ מן זה, על הניקיון, אתה צריך לשלם. עבדת, לא עבדת, צריך לשלם. סבלות לעובדים. הבנתי. שלוש לא מספיק, אתה חושב שהממשלה יכולה לעשות יותר, והיא לא עשתה מספיק. תגיד לי, ההפגנות האלה שאתה רואה ביום יום שבת, מוצאי שבת בבלפור, אתה בעד שימשיכו או שאתה היית מפסיק אותם? בבלפור בשבת כבר 3 חודשים, לא. נו, אתה בעד זה? אתה רואה את ההפגנות? מה זה בעד זה? לא, יבבה. אני משפחת עזה.
תסביר. אני אזרח ישראלי. כן. המשפחה שלי קוראים לה עזה. עזה, אז מה? אנחנו מכפר מסמיה בצומת אשדוד. כן. אנחנו גרים שם. אני גר למשל בירושלים. אני בא להתפרנס פה בתל אביב. אבל הרעש מפריע לך, של ההפגנות מפריע לכם הרעש. הפגנות על הסתם. סתם הפגנות? אתה אומר את זה? אני אומר סתם, רוצים לכם סתם, סתם, מה עזר? מה עזר? מה עזר? זה לא עוזר, אתה אומר. מה עזר? סתם רעש. מה? אבל הנה, אתה אומר שהממשלה לא תפקדת טוב. שר האוצר, ראש הממשלה, אני יודע מי, מזה. מה הביאו לאזרחי המדינה? מה הביאו? לא יודע. חלקו להם ממתקים? ניסו. מה זה ניסו? מענקים? לא, אפילו לא ניסו. אז הנה, יש בהפגנות, אז אתה בעד ההפגנות כדי להגיד בואו נחליף את הממשלה שיהיה יותר טוב. אתה אומר שלא ניסו, ממשלה לא טובה, לא מטפלת. הנה, תשמח, יש הפגנות. אני לא רוצה שיחליפו את הממשלה, אני רוצה את האנשים של הממשלה בעצמם שידאגו. אפילו שהחליפו... אותה ממשלה? אפילו שהחליפו ממשלה, יבוא יותר גרוע. אולי הרשימה המשותפת יכולה להיות יותר טוב? אולי יבוא יותר גרוע, מה נעשה? אתה אומר זה הכי טוב שיש. יעני, הלך נעל בנעל יותר טוב ממנו. מה הצבעת בבחירות, אפשר לדעת? מה הצבעת בבחירות? מה הצבעת בבחירות? תעזוב אותי, זה לא עניין. אתה לא מספר? בערך, בערך, תן לי כיוון. אני רוצה... איך קוראים לו זה שהלך? של הבלוסטונאים? ערפאת עושה שם. ערפאת? אבל אין ערפאת, אין ערפאת, נגמר ערפאת. אז מה הצבעת? אם אני אסביע, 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 באמת. אני אסביע לנתניהו. נתניהו? אני לא מאמין. אתה רציני? אם אני אסביע. אם אתה מצביע, אתה מצביע לליכוד? אתה? כן. הרקת אותי עכשיו. למה? תשמע, זה סקופ. אני אגיד לך את האמת. זה סקופ. הייתי בטוח שאתה מצביע... הוא, יש לו את הגבירות. טל, מה? יש עוד אחד. הוא מחזיק את המדינה. טוב, אמרת הכל, אז זה שלוש לממשלה, ואתה נגד ההפגנות. אתה הפתעת אותנו עכשיו מאוד, יש פה סקופ. אתה בא לנתניהו, חבר'ה, תשמעו. זה אייטם, זה לא צחוק. הייתי בטוח שאתה... אני לא מזנון, אני לא מזנון ולא מזנון. לא אמרתי מזנון, לא אמרתי. רק בן אדם שהמשיך. אתה אומר, ביבי? בן אדם, בן אדם שנשאר ראש ממשלה 20 שנה, מגיע לו להישאר עוד 20 שנה. תודה רבה לך, יקירי. זה מה שיש לי. טוב, אם אמרת, אמרת, לא נעצור את העניינים, זאת הפתעה, הייתי בטוח שלפחות מרץ ושמאל הוא מצביע. מה, איזה ביבי, אבל חבר'ה, איזה פלא פלאים. מגלים דברים פה מפתיעים. שלום, מה שלומך? זה בסדר פה? יש לך את הזה? זה בסדר? מה שלומך? הכל טוב? כן. רק מילה קטנה. הממשלה יש לנו עכשיו מטפל במשבר שלה. איך קוראים לך? אתי. אתי. את יכולה להגיד לי פעמים את המסכה שאני אשמע את קולך? יש לנו ציון בין 1 ל-10 לממשלה. בין 1 ל-10, איך לדעת איך היא מטפלת במשבר הקורונה? 1 זה הכי גרוע, 10 הכי טוב? 2. גרוע? ביותר. למה? כי אין קו אחיד. אין נקיטה ואכיפה של מה שמחליטים. מרגיש שכל אחד עושה מה שהוא רוצה. לא רציני, זאת אומרת, זה לא עובד שם, משהו שם. שום דבר לא עובד. תגידו לך שזה עולמי, זה לא קשור, זה קורה בכל העולם. זה קורה בכל העולם, אבל צריכים לקבל החלטות כמו שצריך ולאכוף אותם. ולא עושים את זה. לדעתי, אין שום אכיפה לא רק בנושא הקורונה. משהו שם לא עובד אולי בחיבור הזה, בפריטטית. תגידי לי דבר אחד, אם את צריכה לקבוע עכשיו בעד או נגד ההפגנות, להפסיק אותם כי הן אולי מסוכנות. להפסיק את ההפגנות חד משמעי, לא מסיבות פוליטיות. אלא? מסיבות של קורונה, ריחוק חברתי. אבל אני אגיד לך שזה לא דמוקרטי מה שאת אומרת עכשיו, את הורסת הדמוקרטיה. לא, זה לא קשור לדמוקרטיה, זה לא קשור לפוליטיקה. אבל תשמע, אדם זכותו להפגין, אסור לעצור את הפגנות. אוסרים על להתפלל בבתי כנסת, אוסרים על חתונות, אוסרים על הופעות, אוסרים על התקהלויות. אז גם הפגנות. אז למה לא לעשות גם הפגנות? זאת אומרת... עם כל מה שאת חושבת על הממשלה, אנשים רוצים להגיד, בואו נחליף לממשלה, בואו נזעק שהם לא טובים, שאת נותנת להם 2, אבל את אומרת, לא דרך הפגנות, כי זה מסוכן. ברור, כי אנחנו בתקופת קורונה. הפגנות... אז איך נזעק עכשיו? את מחכה עד שיהיה בחיסון, נזעק? נזעק בזום. איך אפשר לזעוק בזום? כי הקורונה לא יודעת שפה זה הפגנה ואנחנו בדמוקרטיה, ובואו נעשה פאוזה. אגידו לך שלא הוכיחו שזה מדביק. לא חושב שזה מדביק, אז למה אתם חוזרים אלינו להתקהל בראש השנה? למה בפסח עשיתי ליל סדר רק עם הבן שלי? נכון, ולמה הפגנות כן? ויתר הילדים לא יוכלו להגיע. לא פייר. לא, כי אם אתה אומר שהוכיחו שזה לא מדבק, אז למה לא מאפשרים לנו להתקהל? למה אין חתונות? אז את נגד ההפגנות, אבל את בעד שהממשלה תתחלף, כי את אומרת שלא מטפלת טוב. אני בעד שהממשלה תתחלף,
כי אני מרגישה שלא עושים כלום. אבל אולי, איך אומרים, גם שתתחלף, אין הרבה מה לעשות, כי יש פה ברוך גדול עולמי. אז צריך לקבל החלטות, לא יודעת, הרשות השופטת, לא יודעת איך לקרוא לזה. בסוף שורה תחתונה, כמה שאנחנו תהיו, איך אמרת, יש פה נגיף, הוא לא שואל לא את ההפגנות, ולא את בגץ, ולא את ביבי, ולא את יאיר לפיד. אבל מרגיש לי שלא עושים כלום, מרגיש לי שלא עושים כלום. מה צריך לעשות? אם מסרת על התקהלויות, תאכוף את זה. מי שיתקהל, שיענש בהתאם. אז זה הבעיה, לא עוקפים את ה... אין לנו ענישה, לא לאנשים, לא לנהג שלוקח את הרכב שלו ודורס בחור כי הוא עצבן אותו. לבן אדם כזה הייתי שוללת את הרישיון לצמיתות. שום עורך דין לא יחזיר לו את הרישיון תמורת שום הון שבעולם. ענישה זה ענישה. וסליחה, את האנס הייתי מסרסת. רק ככה האנשים ידעו שמענישים ויזהרו לפעם הבאה. אותו דבר לגבי התקהלויות, אותו דבר לכל היתר. קיצור, לעבוד לא רק בקורונה, להתחיל להחליט החלטות באופן כללי. ברור. טוב, תשמעי, בוא נקווה שזה הדברים, אולי או הממשלה הספציפית תשתנה בתוך כדי הליכתה וחיבורה. אין לי שום בעיה שתשתנה. אני בדעותיי ימנית מאוד. אבל מה שקורה פה לא... כרגע לא, אולי זה החיבור שם לא עובד, שני הראשים ביחד. אולי כל הממשלה המאוד מאוד מאוד גדולה ש... מנופחת. מה? מנופחת לצורך קורונה, ממשלת חירום, לא עושה כלום, אז תקצצו גם שם. בסדר, לקחנו דברייך, אנחנו רושמים את זה כמובן, ואמרת שתיים לממשלה, כן. אבל כן, לעצור את ההפגנות. כן, לגמרי. טוב, קיבלנו את זה. יפה מאוד, תודה רבה לך מעומק הלב. אנחנו עכשיו, את רוצה גם להגיד משהו? לא. קראי לי שאת רוצה להגיד. יש לי הרבה מה להגיד. אז בואי תעמדי פה, אני לא שומע אותך. ממה נפחדת? אני לא עושה כלום, מה אני אעשה? מה אני אעשה לך? אני לא עושה כלום. לא ממני, טוב, פחד שופן ממני. מהזה, טוב. אנחנו רוצים עכשיו להעביר את השידור אליכם, לעשות ש... אנחנו כולנו שומעים את הכל. אנחנו רוצים עכשיו לעשות שקלול ולהעביר לכם את השידור למעברון כך שנוכל לחשב מה אמרו, כמה מספרים, לתת איזה מין ציון כללי וגם לבדוק, אתה יודע, מה השורה התחתונה כאן בתל אביב, שוק המשפשים, מהקצת ששאלנו או מהרבה ששאלנו, כן הפגנות, לא הפגנות, להחליף הממשלה, כמה הציון לממשלה, 10, 1, 8, 3, 2, מעברון קצר, קצרצר, תחזרו לפה, אנחנו נותן לכם ציון סופי, מיד חוזרים עם התוצאות הסופיות, בבקשה. אתם איתנו, אנחנו כאן בתל אביב, יפו, שוק הפשפשים, אנחנו במשאל עם, שאלנו אנשים מכל מיני סוגים וכל מיני צבעים, נשים, גברים, ימנים, שמאלנים, חרדים, חילוניים, כל מה שאתם רוצים, וכולם בעצם דבר אחד אמרו, וזה היה פה אחד, כמעט פה אחד, אולי, בוא נאמר, 95% זה בטח. אמרו באופן חד משמעי, וזה היה מה שהיה מפתיע. גם השנים שבאים לאומרים, הממשלה לא מתפקדת טוב, או כן מתפקדת טוב, כן צריך להחליף, לא צריך להחליף, אבל דבר אחד כולם אמרו, זה מה שהפתיע אותי, שכולם רוצים להפסיק מיד את ההפגנות בבלפור, במוצאי שבת ובכלל, מהטענה הברורה שאין איזה טעם, זה לא עושה נכון, זה רק מקלקל, והכי חשוב, זה גם מסוכן, כי זה יכול להדביק. יש שם 15,000 איש, בכל זאת מתגודדים, לא כולם עם מסכות, לא שומעים שני מטר, ואם אסור הופעות, ואם אסור בתי כנסת, ואם אסור להתקהל בכלל, וצריך לאכול עכשיו בעוד מעט בסגר רק בבית, אתה ומשפחתך, מה פתאום ש-15,000 איש יעמדו ביחד ויפגינו? אז זה קיבלנו כמעט פה אחד. מכל קצוות הקשת הפוליטית אומרים, חבר'ה, אנחנו נגד ההפגנות. זה הפתיע גם בתל אביב, היו פה אנשים שרצו להחליף את הממשלה, וטענו שהממשלה לא מתפקדת טוב, אבל אמרו גם, יחד עם זאת, צריך להפסיק את ההפגנות, הם רק עושות נזק, אין בהם טעם. וזה הדבר הראשון שאנחנו יוצאים ממנו פה עם משאל עם. עכשיו שאלנו גם שאלה נורא פשוטה, יש פה קורונה, ואיך הממשלה מתפקדת בזמן משבר הקורונה? אנא דרגו בין 1 ל-10 ציון לממשלה על תפקודה במשבר הקורונה. אז מה שקיבלנו כאן היום בשוק הפשפשים בתל אביב ביפו, ציון שאומר אולי הכל או לא הכל, מה שיוצא מכאן בין 1 ל-10 כאן בתל אביב, הוא שהממשלה כרגע מקבלת ציון בין 1 ל-10, ציון סופי ומשוקלל, הממשלה קיבלת בציון 6. הממשלה קיבלה שיון שעובר, לא טוב, לא טוב מאוד, אבל עובר. לא מספיק לגמרי, אבל עובר.
יש עדיין רצון שיש שיפור יותר, ולהרגיש שיש החלטות, שמקבלים החלטות, שיש שיתוף פעולה, שהממשלה הפריטטית תעבוד ביחד טוב, ושיהיה פה תפקוד מלא, אבל כרגע המספר הוא 6, עובר אך לא מזהיר. זה הציון כאן בתל אביב, בשוק הפשפשים, היו פה קולות קיצוניים לכל מיני דעות, חלקם היה קשה לשמוע, חלקם היה קל לשמוע, חלקם היה לא פשוט לשמוע, אבל קיבלנו את כולם, כי זה העם, אנחנו לא שופטים, כרגע רק מקשיבים. זה הציון כרגע היום כאן בתל אביב, מחר נהיה מקום חדש, עם שאלות חדשות, משאל עם חדש, תהיו עמנו, ערוץ 20, להתראות בינתיים, ביי ביי.